תודה. מזל טוב. ואני מאחל לך שתתקעי בגיל 50. לא יכולה יותר להתקדם קדימה. עכשיו, אבא שלי לימד אותי שביום הולדתך תיתן מתנה לאהובך. ואת נתת לי היום מתנה. אפשרתי לעשות לך מתיחה. ולקחנו אותך, רינה ואני, לשתי מקומות. לא כשרים. אחד לא כשר והשני כן כשר. ועבדנו עלייך. והייתי בקשר עם שקד, דיווחתי לו כל הזמן, תוך 12 דקות אנחנו בבית, 11, 9, 8 וכו'. אז בלי, נתת לי מתנה ביום הולדתך. תודה. ואני מאוד מודה לך. תודה. עד 200. אמן, אמן, חיים שלי. אמן, אמן. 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 טוב, חברים, יש קינוחים, שיהיה לכולם ותעבור.